טכנולוגי, מוקפים במידע, בנתונים. ואז מישהו יכול לחשוב על משהו פשוט, כמו לחיצת כפתור, ולהפוך אותו לרעיון גדול. רעיון גדול הוא רעיון פשוט. תחשוב על סיבה והנה המסובב. תסתכל על דברים אחרת ופתאום לא תבין איך לא ראית אותם קודם. תחקור, תדע שכל פעולה שלך מובילה לאחרת, יוצרת עניין, מחוללת התרחשות. בהתחלה זה לא יהיה קל לחשוב פשוט אבל גדול, לראות מעבר לדברים עצמם. כשזה יקרה, יתגלה פתאום עולם חדש, עמוס הזדמנויות, חידושים, רעיונות. אל תרתע מהעוצמה. בבסיס כל ההמצאות שמסביבך היה מישהו אחד שכיוון גבוה, הלך רחוק ונקט עמדה. אז תתחבר לרעיונות גדולים. בסוף זה יסתיים בתעשייה, במרכז פיתוח או בסטארט-אפ. אבל זה תמיד יתחיל באותו מקום. SCE, המכללה האקדמית להנדסה סמי שמעון. מתחברים לרעיונות גדולים.